הרגע הזה שאתה מגלה רכבת בצלחת. יש! הוא כמו הרגע שאת מגלה שאת סוף סוף מגיע. יש! הרגע הזה שאתה מגלה שאתה יכול לאכול דובי. יש! כמו הרגע שאתה מגלה שאבא לא קובע על סבא. יש! כמו הרגע שאתם חושבים שאמא לא תשים לב ששיחקתם כדורגל. יש! חדש, עמק בצורות של רכבת ושל דובי, המכילות 100%. יש! החיוני לחיזוק רמת השמחה בבית. עמק צורות, טעם של... יש!